שמח להיות פה הבוקר, ותודה למארגני הוועידה הכלכלית הלאומית 2015 על ההזמנה. אני לא בפעם הראשונה כאן, לכן לא אחזור על דברים שאמרתי בשנים קודמות, גם אם לא זוכרים, אבל אי אפשר להתחיל את היום, תחילת שנת לימודים, בלי לברך את תלמידי ישראל שהולכים היום ליומם הראשון בשנת הלימודים הזו לבתי הספר, גם מתוך הכרה והבנה בחשיבות החינוך כתשתית אנושית, גם לביטחון, גם לכלכלה, גם לאזרחות טובה, ואני מקווה שתלמידי ישראל יספגו בשנה הקרובה ערכים וידע, ציונות ומצוינות, יחזקו אצלם את האמונה בדרך ובצדקתה, את חשיבות החוק, שלטון החוק, שמירת החוק, ואת הערכים הבסיסיים שלנו כישראלים, כיהודים, לקבל את האדם באשר הוא אדם, ללא הבדל דת, גזע, מין, נטייה מינית, ובעיקר להיות בני אדם, ולכן אני מאחל מכאן לתלמידים הצלחה רבה. לא התכוונתי לדבר על תקציב הביטחון, אבל מאחר ונאמר שהתקציב הגדול ביותר ותקציב המדינה הוא תקציב הביטחון, אז אתקן רק טעות בלי להיכנס לפרטיה, אני יכול להסביר את זה, לא תקציב הביטחון הוא הגדול ביותר, תקציב החינוך הוא הגדול ביותר, אינני מצר על כך, אבל את ההסברים אפשר לקרוא מדי פעם במקומות שבהם אנחנו מסבירים את תקציב הביטחון, הרכבו, ומשווים לתקציבים אחרים. הביטחון הוא גם לא ההוצאה הגדולה ביותר במדינת ישראל. החינוך מוביל, הבריאות אחריה, ורק אחר כך הביטחון. אבל זה אני מציע באמת לצלול אל הפרטים, לא על זה באתי לדבר. אני רוצה ב-20 הדקות שעומדות לרשותי, כבר 2 דקות פחות, לדבר על האתגרים באופן שמקרין על הכלכלה, על יציבותה, על פריחתה, שגשוגה במדינת ישראל. השפעת הביטחון על הכלכלה היא מובנת, רק להסתכל אחורה על צוק איתן. אילולא היינו מצליחים לנטרל ככלל את 4,500 הרקטות ששוגרו למדינת ישראל, הכלכלה הייתה נפגעת באופן הרבה יותר משמעותי, מה שמביא כמובן תמיד לדיון את המחיר הגבוה של ההגנה הפעילה. מדינת ישראל הולכת להיות הכי מוגנת בעולם מבחינת שכבות הגנה כנגד איומי טילים, רקטות, מזלטים, מטוסים, כל מה שעלול להגיע מן האוויר. יש לזה עלויות גבוהות, אבל המחיר האלטרנטיבי הוא נזק כמובן בנפש, הוא נזק כלכלי, ולכן כך צריך למדוד את זה. אבל אני רוצה להסתכל בראייה הרבה יותר רחבה על התפתחויות כלכליות עולמיות, אזוריות שמקרינות על האזור, בעיקר בתחום האנרגיה. מתנהל כעת מאבק שמובילות אותו מדינות המפרץ המפיקות נפט, בעיקר ערב הסעודית, אבל לא לבד, שהוא קודם כל כלכלי. הניסיון לפגוע בכדאיות הפקת נפט מעומק האוקיינוס או מפצלים, בעיקר בארצות הברית, אבל לא רק. ולכן ההפקה, הפקת היתר אפילו, של המפרציות כדי להוריד מחירים. רק הלילה חווינו עוד הורדה במחיר הדלק לצרכן במדינת ישראל, זה חלק מהעניין. כמובן שהמפרציות נפגעות מזה, הן מוכנות לשלם את המחיר בטווח הקצר כדי לשמור על אינטרסיהן לטווח הארוך. כמה זמן הן יוכלו למשוך כאשר בהחלט הן מפסידות הפסדים גדולים, מיליארדי דולרים מדי שנה, רזרבות וכולי, צריך לעקוב אחר הנתונים, אבל נכון לעכשיו הן נחושות להמשיך ולהיאבק בזה. זה משרת אינטרס נוסף של המפרציות, והוא קשור למאבק היותר קונקרטי במזרח התיכון בין השיעה לסונה. הורדת מחירי הנפט מביאה לפגיעה קשה בכלכלה האיראנית. ודאי עם הסנקציות, גם לאחר הסנקציות, איראן תתמודד עם משק לא פשוט, שנשען בעיקר על הכנסות אנרגיה, וכל עוד מחירי הנפט הם נמוכים, איראן תאותגר באופן משמעותי כלכלית
גם לאחר הסרת הסנקציות. וזה מביא אותנו למאבק שמשפיע בסוף על העולם, ודאי על המזרח התיכון ועלינו. המזרח התיכון של היום, המאבק העיקרי בו הוא על הגמוניה. הגמוניה שיעית או הגמוניה סונית. הגמוניה איראנית או הגמוניה סונית, שבה יש מדינה כמו טורקיה שחתרה לאימפריה נו-אוטומנית, מתקשה כעת, הולכת להתמודד עם מציאות פוליטית לא פשוטה, בחירות חוזרות בנובמבר, אבל מי שמרגיש את עצמו כעת על הסוס זה האיראנים. ההסכם שאנחנו לא סתם מבקרים אותו יאפשר לאיראן בטווח הקצר והבינוני קודם כל לקבל הרבה כסף מהכספים המוקפאים. היא כבר חזרו להיות שחקן בזירה עוד לפני שיפור הכלכלה, עוד לפני שאיראן מחוזרת על ידי לא מעט ממדינות העולם, כי המשוק שם הוא גדול ומשמעותי, אלא משום שיש ורואים היום באיראן, במשטר הזה, חלק מהפתרון המייצב במזרח התיכון ולא חלק מהבעיה. ופה יש קונפליקט רציני מאוד עם איך אנחנו רואים את הדברים, משום שמבחינתנו איראן גם אחרי הסכם ודווקא אחרי הסכם תמשיך להיות משטר סורר שמגדיר את אמריקה כשטן הגדול ולא תאפשר שום השפעה מערבית לאלה שמצפים שההסכם ישנה משהו בפנים האיראני. המשיכה, ממשיכה ותמשיך מבחינתה להפיץ נשק במזרח התיכון לאויבינו, לאויבי המערב, ולהפיץ טרור, רק עם יותר כסף. אם חיזבאללה היום מחומש על ידי האיראנים, אבל עם מגבלה תקציבית קשה, או החמאס ברצועת עזה והג'יהאד האיסלאמי ברצועת עזה, ממומנים על ידי איראן עם מגבלה תקציבית קשה, ממומנים זה הטרור, לא משהו אחר, לא החלק האזרחי בעזה, הטרור ממומן על ידי איראן, אז יהיה כעת יותר כסף כדי לממן את זה. וזה נכון לא רק לנו, זה נכון למה שקורה בתימן, המלחמה בתימן, בין החות'ים, שהם דומים מאוד לחיזבאללה מבחינת איך איראן ראה אותם כשליח, הפילו משטר פרו-מערבי, המערב התעלם תוך כדי דיון על מספר הצנטריפוגות בדיונים באירופה, איראן הפילה משטר פרו-מערבי, המערב, המעצמות לא אמרו שום דבר, ואיראן ממשיכה להתמודד. מי ששם כעת מנסה להציל את המצב זה קואליציה סונית מובלת על ידי ערב הסעודית שנלחמת בחות'ים. אבל מבחינת איראן, השיעה צריכה להשתלט על תימן, השיעה צריכה להשתלט על לבנון, היא צריכה להשתלט על סוריה ולכן הם תומכים בבשאר אל-אסד, היא צריכה להשתלט על בחריין, וגם בסעודיה יש פעילות חתרנית איראנית, וזה מעבר לתשתיות טרור בחמש יבשות. מבחינה זאת ההסכם יאפשר לאיראן, קודם כל כבר השתחררה מבידוד מדיני, אמורה להשתחרר בטווח של עד סוף השנה מאילוצים כלכליים עם מיליארדים שיזרמו לקופתה, וזה בהחלט ישפיע באופן שלילי מבחינתנו על היציבות במזרח התיכון ועלינו. למה יש כאלה שרואים באיראן חלק מהפתרון? משום שהם שברו את הזכוכיות בעיראק, וכעת קוראים להם כזגג לתקן את זה. הם שוברים את הזכוכיות בסוריה או בלבנון או בתימן, ועכשיו קוראים להם לתקן את זה. למה? כי הם מוכנים להילחם בדאעש. דאעש הוא איום, הוא לא האיום מספר אחת. איראן היא איום מספר אחת מבחינתנו על יציבות המזרח התיכון. ולכן אנחנו מבחינת הערכות כמערכת ביטחונית נערכים להתמודד עם זה. מעבר לזה, אני רוצה רגע להסתכל על ההווה ולהסביר איך אנחנו מתמודדים עם הרקטה ששוגרה היום ברצועת עזה, נפלה בתוך רצועת עזה לפני שבוע, רקטה ששוגרה לאזור חבל אשכול, גבול מצרים, לא נפגעים, לא נזק, אבל אנחנו איננו סובלניים לתופעה כזאת. או רקטות ששוגרו מרמת הגולן לפני למעלה משבוע, שעל זה הגבנו כפי שהגבנו, כדי בעצם להסביר או לשקף את השלכות אי היציבות האזורית על ביטחונה המיידי של מדינת ישראל. מצד אחד,
האזור עובר כבר 4 שנים רעידת אדמה שיוצרת מצב כאוטי. סוריה התפרקה. היום היא חביתה שאי אפשר להחזיר אותה להיות ביצה. מי שחולם על איזה הסדר מדיני שבא בשאר אל אסד, או מי שלא יהיה, משטרו, יחזור וישלוט בכל סוריה, פשוט חולם חלומות באספמיה. וסוריה, בשאר אל אסד, המשטר, שולט על 25% משטחה לשעבר של סוריה. ואני אתמקד בה כרגע כדי להסביר את המורכבות. שאר השטח נשלט בחלקו על ידי כורדים בצפון, שמאותגרים על ידי טורקיה, כי שליטה כורדית מאתגרת את טורקיה משיקוליה. במזרח, מדינה אסלאמית, דאעש. טשטשו את הגבול בין סוריה לעיראק. מאתגרים קואליציה של למעלה מ-40 מדינות שתוקפות עם מטוסים, וכעת גם מהקרקע בצורה כזאת, על ידי חימוש פרוקסיס, שליחים, מי שמוכן להילחם בהם, בין אם הוא קורדי, בין אם הוא סוני, בין אם הוא אחר, איראני, שיעי, אסד, כל מי שמוכן להילחם בהם, נתמך על ידי הקואליציה שתוקפת אותם, גם בעיראק וגם בסוריה. ברמת הגולן, לא מעט גורמים של צבא סוריה החופשי, נקרא להם סונים מתונים, אבל לא מעט גורמי ג'ובת אל-נוסרה שהם תומכי אל-קאידה שפעילים ברמת הגולן. רוב רמת הגולן נשלטת על ידי המורדים. המדיניות שלנו אל מול מצב כאוטי שכזה, קודם כל אנחנו לא מתערבים. אנחנו לא אנחנו נכתיר את השלטון הבא בסוריה. אני חושב שתקופה ארוכה סוריה תהיה מפורקת עם מובלעות עלאוויסטן, כורדיסטן, דרוזיסטן וג'בל דרוז, הרבה סוניסטנים, כל אחד על פי דרכו. אז אנחנו קודם כל לא מתערבים. מתי אנחנו פועלים? כשמאיימים על אינטרסים שלנו. וזה מה שקרה לפני כ10 ימים. יום חמישי, לפנות ערב, ירי של 4 רקטות, 2 לעבר רמת הגולן, אזור הרר ויטל, 2 לעבר כפר סולד. המבצעים הפעם גורמי ג'יהאד איסלאמי פלסטיני מופעלים על ידי איראן. איראן מנסה מזה 1.5 שנה לפתוח חזית טרור ברמת הגולן. עד עכשיו ללא הצלחה, בזכות הפעילות שלנו. הדוגמה של יום חמישי שעבר, זה מיד לאחר מכן תגובה על מקורות הירי, תקיפה של כ-14 מטרות של צבא סוריה וביטחון צבא סורי, שהם אחראים לשליטה במרחב. הירי מבוצע מאזור בשליטה של צבא סוריה, לא בוצע שום פיגוע נגדנו, מאזור שנשלט על ידי המורדים. עם מסר מאוד ברור, אם אתם, המשטר הסורי, תמשיכו לאפשר טרור מהגזרה בשליטתכם, 14 מטרות זה באמת לא הרבה בשבילנו. אנחנו מסוגלים לתקוף הרבה יותר, אפילו ביום אחד. ולמחרת בבוקר, אותה חוליה מנסה לעזוב את האזור במכונית, ופוגשת טיל שלנו, שבעצם מחסל את החוליה. מי עומד מאחרי זה? איראן, שניסתה בשנה וחצי האחרונות להפעיל לא רק תשתית כזאת, אלא להקים יחידה מיוחדת שתפתח חזית טרור ברמת הגולן, ג'יהאד מורניה, ינואר בתחילת השנה, עוד תשתית אחרת שמוביל אותה מישהו אחר, סמיר קונטר הידוע. כל אלה נפגעו מאיתנו, ולכן השקט שנהנים אזרחי רמת הגולן לא נובע רק מסייעתא דשמיא, גם אנחנו מסייעים בזה ודואגים לדבר בשפה ברורה לגבי הקווים האדומים שלנו, בין אם זה הפרת ריבונות, כמו הירי הרקטי, בין אם זה העברות אמצעי לחימה או העברות אמצעים כימיים, בלי להתערב, בלי להחליט מה תהיה עתידה של סוריה. אני מדגיש את זה משום שיש פה מורכבות שהיא נחלת כל הגזרות. גם ברצועת עזה, אם זה היה תלוי בחמאס, היה ירי רקטי ופיגועים כל יום. אבל הוא לא עושה את זה. מאז צוק איתן, חמאס לא ירה אפילו פעם אחת. להפך, הוא מפגין מחויבות להפסקת האש. למה? הוא זוכר את הנבוט העבה שלנו מצוק איתן, הוא יודע מה המשמעות של להתגרות בנו, ומצד שני, אנחנו לא מפעילים רק נבוט, אנחנו מפעילים גם גזרים. יש בעזה 1.5 מיליון תושבים, הם צריכים לחיות, הם הפכו להיות תלויים בנו, למרות ההתנתקות. אז במקום 200 משאיות ביממה, נכנסות 700 משאיות ביממה עם חומרי שיקום,
באופן שאנחנו משתדלים לפקח על זה, להניע איזושהי כלכלה, ואומרים לכל משקיע שרוצה לפתח משהו, בבקשה, בוא תפתח. ביהודה ושומרון, אז הלילה עוד אירוע, למעשה פעולה יזומה שלנו בתוך ג'נין, ניסיון לעצור אחד מפעילי הטרור, בתקרית גם יש פצוע, בינוני, לוחם ימם, כנראה מיש כוחותינו, אבל בשבוע שעבר עצרנו תשתית של ג'יהאד איסלאמי, תשתית של חמאס, אם זה היה תלוי בארגונים האלה, היו פיגועי התאבדות יום-יום במדינת ישראל. אם זה היה תלוי באיראנים שמנסים לממן את זה, פיגועים כל יום במדינת ישראל. חופש הפעולה של צה"ל ושל שירות ביטחון כללי ביהודה ושומרון, הם אלה שעומדים בין כוונותיהם לבין היכולת שלהם לממש את זה. אף על פי כן, אנחנו מסתכלים אחורה על השבועות האחרונים, יש איזושהי עלייה במספר הפיגועים, גם פיגועים מאורגנים, כמו פיגוע בציר אלון, פיגוע שנרצח בו מלאכי רוזנפלד, זכרו לברכה, או ירי אחר, פיגועים מאורגנים של תשתיות שלא הצלחנו לעצור אותן לפני שהם ממשו או ביצעו את זממן, ברוב המקרים אנחנו מצליחים לעצור אותם לפני שהם ביצעו את זממם, ולא הרבה אחרי כל התשתיות שביצעו פיגועים, למעט הפיגוע של האחרון, ירי באזור קדומים, שעוד נגיע אליו מהר מאוד, לכל השאר הגענו אל החוליות מהר מאוד. פועל יוצא של חופש הפעולה, של צה"ל, תזכרו את זה, מול כל הרעיונות, לוותר על השליטה הביטחונית ביהודה ושומרון, בנתונים הללו. ואז גם פה אנחנו יודעים להפעיל פעילות ביטחונית, ומעבר לזה גזרים. הכלכלה הפלסטינית נשענת בעיקר על הכלכלה הישראלית. העובדים במדינת ישראל, 50,000 ברישיון, הרבה מעבר לזה, ביהודה ושומרון, בהתיישבות ובאזורי תעשייה, כ-100,000 עובדים, הם המנוע העיקרי לכלכלה הפלסטינית, לא התרומות מבחוץ. כלומר, אנחנו מעודדים פרויקטי שיקון, אזורי תעשייה, כל דבר שיכול להניע כלכלה. מתוך הנחה שנתקשה להגיע בזמן הקרוב לאיזשהו משהו שנקרא הסדר קבע, אני כבר מזמן טוען שאנחנו נתקשה, ולכן נשקיע במודוס ויוונדי, בהסדרה דה פקטו, שמאפשרת לשני הצדדים לחיות ברווחה, לחיות בכבוד, לחיות בביטחון עם שיתוף פעולה ביטחוני שמתקיים, גם אם אין תהליך מדיני ולא מנסים להאיץ משהו שבסופו של דבר בשנים האחרונות שניסינו להאיץ גם הביא לצערנו לטרור. כשמסתכלים סביב ובוחנים את ההתפתחויות רואים גם הזדמנויות. עצם העובדה שהמזרח התיכון של היום נמצא במאבקים פנימיים, רק בסוריה למעלה מ-260 ואולי הרבה יותר, 1,000 הרוגים בארבע השנים האחרונות. קרוב ל10 מיליון אנשים עקורים מבתיהם, 4 מיליון מהם פליטים במדינות השכנות, השאר עקורים בארצם, טרגדיה אנושית. בלוב המאבק השבטי, בעיראק המאבק העדתי, בתימן המלחמה בין החות'ים לאחרים, זה לא עומד להיגמר בקרוב. ולכן אנחנו לא מסתכלים על זה רק כחורף אסלאמי, ודאי לא כאביב ערבי. יש אזורים שלמים שהם חורף אסלאמי, אבל מעולם לא השלנו את עצמנו במושג הרומנטי אביב ערבי. אנחנו משתדלים להיות ריאליסטים. ובזה יש גם הזדמנויות. עצם העובדה של המשטרים הסונים, יש כל כך הרבה אינטרסים משותפים איתנו, גם אלה שאין לנו איתם הסכמי שלום, מדינות המפרץ, מדינות צפון אפריקה, כל זה הוא כר נרחב לשיתוף פעולה בין מדינות על בסיס אינטרסים. ואני מאמין גדול באינטרסים. אינטרסים כלכליים, אינטרסים ביטחוניים. לפני שרצים לאיזה ועידה, לפני שמביאים את עורכי הדין והמשפטנים לנסח הסכמים, בואו קודם כל נבסס את זה על אינטרסים. זה מייתר ברוב המכריע של המקרים את הוועידות ואת ההסכמים המנוסחים על ידי עורכי דין עם 500 עמודים שאינם מחזיקים מעמד בגלל שאינם מגובים באינטרסים. בלי לחזור על כל ההסכמים שחתמנו והופרו בשנים האחרונות. המדיניות הריאלית הזאת
מאפשרת לנו למרות אי היציבות, למרות הרצון של הטרור ביהודה ושומרון להרים ראש, למרות השאיפה האיראנית שלבנון תפתח גזרה חמה וחיזבאללה לא עושה את זה כי הוא מורתע, ושברמת הגולן תהיה חזית של טרור, הם מנסים שוב ושוב ואף על פי כן לא מצליחים, וגם הרצועה כמובן, הגורמים שם לא הפכו להיות ציוניים, אבל נוצר פה מאזן של אינטרסים, שחלקו גם כמובן נבוט עבה, אבל גם גזרים שמאפשרים לנו את המצב הביטחוני, כן, באופן יחסי, מצב ביטחוני סביר. לא לעולם חוסן זה ברור, משום שהמציאות היא מציאות שמתפתחת, אינטרסים יכולים להשתנות, גורמים יכולים לצבור כוח, הצבענו על האיום האיראני, עם יותר כסף ינסו להגביר פעילות, אתגר שאני צריך להתמודד איתו גם בתחום המדיני, גם בתחום הביטחוני, אבל כשמנהלים את המדיניות מתוך ראייה מפוקחת ללא אשליות, עם חיפוש לא רק אויבים אלא גם שותפים ובעיקר אינטרסים משותפים, אני מקווה שנצליח גם בשנה הבאה עלינו לטובה לשמור על מצב ביטחוני סביר יחסית, כפי שלפחות נראתה השנה האחרונה. תודה.